יזם בפינלנד המציא משחק כדורגל מטורף שמשחקים בישיבה, וזה חייב להיות בכל מסעדה בישראל. הקונספט פשוט, הלקוחות יושבים זה מול זה על ספסלים, ובמקום לחכות לאוכל ולהשתעמם, הם בועטים בכדור כדורגל מתחת לשולחן זכוכית שקוף שמשמש כמגרש. עכשיו תחשבו על בעלי המסעדות והפאבים בארץ שישימו שולחן כזה אצלם במקום. זה גורם ללקוחות להישאר פי 2 יותר זמן, ומן הסתם להזמין יותר אוכל ושתייה. זה גורם להם להוציא את הטלפון, לצלם ולתייג אתכם, וזה שיווק אורגני בחינם. זה מייצר לכם קהל של לקוחות חוזרים. חבר'ה יתחילו לקבוע אצלכם טורנירים שבועים, ויביאו איתם בכל פעם חברים חדשים, מה שיהפוך את המקום לנקודת המפגש הקבועה שלהם. זה נותן לכם בידול מטורף משאר המקומות. לקוחות יבחרו להגיע דווקא אליכם ולא למתחרים, פשוט כי יש אצלכם חוויה שאין לאף אחד אחר. ועדיין אין מסעדה אחת בארץ שהרימה את הכפפה ועשתה את זה. אני מעלה לעמוד שלי רעיונות עסקיים ותוכן על שיווק ועסקים. אז נעים להכיר, אני אופק אלון, אל תשכחו לעקוב אחריי, נתראה בסרטון הבא.